תמיד מודע. אז זה רק מה שקורה, הצמדתי לה, אני מודע ל. אני מודע למחשבה, אני מודע לתחושה, אני מודע לרגש, אני מודע לתפיסות של החושים, ואני מודע לאובייקטים של העולם. בוא נוריד את הלה. אני מודע לאובייקטים, בלי אובייקטים. אני מודע לחושים, בלי החושים. אני מודע לרגשות, בלי הרגשות. אני מודע לתחושות, בלי התחושות. אני מודע למחשבות, בלי המחשבות. מה נשאר? אני מודע. כל מחשבה גם אומרת אני מודע. כל מחשבה. אני חושב, זה אומר אני מודע למחשבה, לא? אני מרגיש רע, אני מודע לתחושה של הגוף. אני שם לב שיורד גשם, אז אני מודע לאובייקט של העולם. המחשבה פשוט מנחסת את המודעות לעצמה, ואז היא מדברת בשם המודעות, כי המודעות לא תגיד את זה. המודעות פשוט, אני מודע. לא לה אפילו. אז המחשבה לא מודעת שיש משהו שמודע לה. היא לא יכולה לראות את זה. זה כביכול מאיר אותה, זה מאחוריה. לא כביכול. במילים, זה מאחוריה, זה מאיר אותה, והיא מנחסת את כל ההערה הזאת לעצמה. כי כל השאר הוא אומרת, אני. הכל אני. אני חושב, אני אוהב, אני לא אוהב, אני חווה, אני הסיפור שלי, אני ההיסטוריה, אני הגוף הפיזי. אני זה שחושב ואני זה שחווה הנאה וכיף, זה אני. יש את אותו אני שהוא... הוא אשלייתי, והוא כבול כביכול, הוא גם מתחיל, אני אבוא לתרגול, אני אעשה תרגול, אני אקרא ידע, זה אותו אני אשלייתי. ואז אתה אומר, אומרים שכל החקירה הזאת, כל החקירה לחוות את מי שאני, זה לא מנטלי. נכון, ואם הכל אקטיבי והתשומת לב שקועה שם, איך התשומת לב תפסיק את האחיזה שלה שם? מעצמה, נדיר שזה קורה. וגם אם זה קורה, היא באה מתגנבת חזרה וגונבת את תשומת הלב. אז... זה כמו כל החיים. אולי לשים לב שהדברים קורים. ואני רק מנחס אותם. אני קורא, אני מתרגל. אני חושב, למרות שמחשבה מופיעה, בלי ההסכמה שלך. אבל כשאתה שואל אותה, כשאתה שואל בסוף תיעודו, אין חוויתם את השקט, כשאתה שואל לך נכון. אז בעצם, מי אומר לך? זאת המחשבה. שהמחשבה היא לא באמת יכולה לחוות את השקט. נכון, היא מדברת בשם השקט. אז מי, אוקיי, רק אם הייתה חוויה, היא יכולה לדעת אם הייתה חוויה או לא הייתה חוויה? לא, היא כלי שחק, היא מדברת בשם. אז העדות שלה היא לא רלוונטית בכלל. נכון. הדיווח שלה הוא לא רלוונטי. אז למה אתה שואל בעצם? כי זה לא הדיווח. מה שהוא עושה... תראו, בלי לשים לב, כשאתם באים הנה, מה שהוא עוקף לכם את השכל. לא? זה מה שאמרת לפני דקה שתיים, שכביכול... אני באתי לפה, כביכול אני עושה עבודה, רק זה קרה. גם זה קרה. לא החוויה שלך. נכון.
זה לא החוויה שלך, אם תסתכל קרוב, קרוב לחוויה, וזכוכית מגדלת. פעולות קרו, אתה לא חשבת עליהן. אתה אפילו לא החלטת איך לשבת, תראה איך אתה הגוף יושב. וגם אם היית מתכנן שזה יקרה, זה אף פעם לא היה פוגש את זה, כי התכנון הוא דמיוני, והרגע הוא בתנועה. אין לו שום קשר לעבר ולעתיד, הוא בתנועה, הוא פשוט נמצא. הוא בתנועה ושינוי. שאלה.